שלום לכולם, אנחנו לומדים בזוהר הקדוש פרשת וירא, עוד צדיק ב'. המאמר נקרא והנה 3 אנשים ויאכלו. אשר לא נשא לשווא נפשו. אומר הזוהר, נפשו כתוב, נפשי קרי. אז בתהילים כתוב אשר לא נשא לשווא נפשו, ואנחנו קוראים אשר לא נשא לשווא נפשי. ובארוע זה נפש דוד צד האמונה, שהיא הנוקבה דזרמפין. אז אם כתוב נפשי, זה הנפש שנמצאת בכל העולמות, זה נפש דוד, צד האמונה. כלומר, האמונה משמעותה שהאדם שם את עצמו בנפישה. ולכן האמונה נקראת נפש. האמונה משמעותה שהאדם מתבטל לעליון יתברך, ואת עצמו הוא כאילו שם בנפישה. אז אם כתוב נפשי, אשר לא נשא לשווא נפשי, מי אומר את זה? דוד המלך. אז מה זה הנפש של דוד המלך? מהי הנפש של דוד המלך? זה האמונה, כמו שהוא אומר, הנוקבה. שכתוב נוקבה דזרמפין, הכוונה הנקבה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא זרמפין, כלומר פנים קטנות, כי הוא מתגלה אלינו בפנים קטנות. אז מי זאת הנוקבה דזרמפין? השכינה. אבל אם כתוב נפשו, זה נפש בן אדם ממש. וזהו ההפרש בין הכתיב לבין הקריא. כלומר, כתוב מה? נפשו. אז זה הנפש אשר לא נשא לשווא נפשו. מדובר על אדם. ודוד המלך אומר, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? תשובה, אשר לא נשא לשווא נפשו. כלומר, אדם שהוא לא נושא את האנרגיות שלו בחינם. כל אדם יש אנרגיות. את האנרגיות ואת הכוחות צריך לנצל אותם באופן חיובי. אז אם לא משתמשים בהם באופן חיובי, זה נבחן שהוא נתנו אנרגיות שונות ואתה לא עובד, אז נבחן כאילו שאתה סוחב אותם בחינם איתך. שהרי כשאדם נפטר מעולם הזה ונפשו תסתלק במעשים כשרים, על מה שתזכה על ידיהם ללכת בין כל אלו הקדושים, כמו שאתה אומר, תלך לפני הוויה בארצות החיים. זאת אומרת, אדם שזכה לעשות מעשים כשרים. מה זה מעשים כשרים? מעשים של השפעה ונתינה. אבל זה לא רק המעשה. זה כמה כוונה. מעשים כשרים זה לא מעשה בלבד, נטו. אלא מדובר על זה שאדם עושה מעשה מתוך אהבה, מתוך כוונות טובות, אז זה נקרא מעשים כשרים.
אז על זה כתוב, ותלך לפני הוויה בארצות החיים. מתהלך בין כל אלו הקדושים, כלומר בין עוד ועוד נשמות, שגם הם כמוהו השתדלו לעשות מעשים כשרים. לפיכך אומר, ומשום שלא נשא לשווא נפשי, יישא ברכה מאת השם. צדיק ג' בואו ראה, אחר שאברהם נימול, אחרי שאברהם חותך את העורלה, את הרצון לקבל שלו, היה יושב וכואב. מדוע? כמו שאדם עושה ניתוח, אז יש כאבים אחרי הניתוח. ככה גם ניתוח הנפש. ניתוח הנפש, שאדם חותך את הרצון לקבל שלו, את האגו שלו, אז זה כואב. אז הוא נמצא במצב של חיסרון, של סבל. והקדוש ברוך הוא שלח אליו ג' מלאכים בגלוי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שלח אליו ג' כוחות הנפש, להקדים לו שלום. מה זה להקדים לו שלום? להגיד לו שלום? מה הוא צריך את השלום שלהם? אלא מה? הכוונה להמשיך לו שלמות. להגיד לו שלום, הכוונה להמשיך לו שלמות. כי ג' מלאכים זה ג' קווים ימין, שמאל ואמצע. ועל ידי ג' קווים הללו, אז האדם באמת מגיע לשלמות. השיעור לעילוי נשמת אליהו יוסף בן אורחן לאה. ואם תאמר איך היו בגלוי, משמע פה שמלאכים, כלומר כוחות הנפש האלו הם בגלוי. וכי מי יכול לראות מלאכים? כי כתוב עושה מלאכיו רוחות. רוח אתה יכול לראות. אז מה הכוונה? הכוונה הפשוטה היא שמלאכים זה דבר רוחני. ודבר רוחני אי אפשר לראות. אבל יותר בעמקות. מלאכים זה כוחות הנפש, כוחות של השפעה. כוחות של חסדים, של אמונה למעלה מהדעת. אז אם זה למעלה מהדעת, זה לא בגלוי. אז זה הוא שואל, איך היו בגלוי? מי יכול לראות מלאכים? הרי כל המהות של מלאכים זה אמונה למעלה מהדעת, זה חסדים מכוסים. אז איך אפשר לראות מלאכים? אז זאת אומרת, אחרי המילה, אדם נמצא בכאבים. אנחנו חושבים שהוא נמצא בכאבים בגלל שחתכו לו את הרצון לקבל. אז זה כואב לו, שחתכו לו את הרצון לקבל. אז זה לא הפירוש שהוא רוצה עוד פעם לחזור לרצון לקבל על מנת לקבל. זה לא הפירוש. אלא הפירוש הוא שהוא מוצא את עצמו, אחרי שחתכו לו את הרצון לקבל הנאה ותענוג, הוא מוצא את עצמו בחיסרון. צדיק ד' הוא משיב, אלא ודאי שראה אותם, כי ירדו לארץ כצורת אנשים. זאת אומרת, הישויות הללו שנקראות מלאכים, יורדים לעולם הזה בצורת אנשים. זה מה שכתוב פה. מה הפירוש?
מה שכתוב זה לא הפירוש, זה לא הפשט. אלא הכוונה היא כזאת. בזמן שהספירות הללו יורדות לתודעת האדם, אז הן יורדות כמו אנשים. הכוונה היא, הן מתלבשות בצורת כלים דקבלה. זה הכוונה כצורת אנשים. למרות שהספירות הללו של המלאכים הם בעצם כלים דהשפעה, הם רצון להשפיע, אבל כשהן יורדות לתוך תודעת האדם, אז הן יורדות כצורת אנשים. ולא יקשה לך זה. זאת אומרת, לא יהיה קשה לך איך הם ירדו בגלוי, הלא בגלוי הפירוש הוא בכלים דקבלה. כי ודאי הם רוחות קדושים. זאת אומרת, מדובר כאן על רוחות שכל כולם השפעה, זה נקרא רוחות קדושים. מה ההבדל בין נפש לרוח? נפש אמרנו זה בחינת אמונה, זה בחינת דומם, נפש זה דומם. שהאדם עושה את עצמו כאילו הוא דומם ומתבטל לעליון. אבל רוח זה כבר צומח, זה לא דומם. זה כמו שתינוק כבר נולד. כל זמן שתינוק לא נולד והוא נמצא במצב של עיבור, אז זה נקרא דומם, שהוא מתבטל לאמו. אבל אחרי שהוא נולד זה כבר נחשב לצומח. אז זה נקרא רוח. יש כאן כבר עוביות יותר גדולה. כמו רוח שזזה ממקום למקום, כך גם האדם הוא כבר לא דומם, אלא שהוא כבר זז ממקום למקום. כי ודאי הם רוחות קדושים, ובשעה שיורדים לעולם הם מתלבשים באוויר וביסודות של כיסוי ועטיפה. זאת אומרת, הם מתלבשים ומתכוון באוויר הגשמי. כלומר, באטמוספירה של רצון לקבל. ובתוך יסודות של כיסוי ועטיפה, ונראים לבני אדם כאין צורתם ממש. זאת אומרת, בני אדם הרי מונהגים על ידי הרצון לקבל, על מנת לקבל. אז בזמן שאנחנו רוצים רק לקבל את תועלת עצמית, אז החשיבות של הבורא מכוסה. האור של התורה מכוסה. האור של המצוות מכוסה. הכל מכוסה. אז הוא אומר, כשהמלאכים, כלומר הספירות הללו, הן יורדות לתוך תודעת אדם, אז הם לובשים לבוש אדם, והם מתכסים לגמרי ונראים כמו צורתם של בני אדם ממש, כלומר בצורת כלי קבלה. צדיק ה' ובואו ראה, אברהם ראה אותם כמראה בני אדם. ואף על פי שהיה כואב מן המילה, מה זה כואב מהמילה? לא שהוא ישתוקק לעורלה בחזרה, להחזיר את העורלה אליו, את הרצון לקבל, על מנת לקבל. אלא שהוא נשאר בלי רצון. על זה הוא היה כואב, שהוא נשאר בלי שום רצון. בלי שום רצון אתה לא יכול לפעול שום פעולה. אז זה הכאב שלו. כי בלי שום רצון, אז אי אפשר לגרום נחת רוח ליוצרו. אז זה אומר, ואף על פי שהיה כואב מן המילה, יצא ורץ לקראתם, כדי שלא לגרוע ממנהגו.
מנהגו שהיה עושה מקודם לכן שהיה דרכו לקבל אורחים. זאת אומרת, לפי הפשט, מה הפשט? הפשט הוא שאברהם אבינו, מה שמלמדים בגן. מה למדנו בגן? אברהם אבינו יושב באוהל, לאוהל יש 4 פתחים, בכדי שאורחים יוכלו להגיע מכל כיוון. הבית שלו פתוח תמיד, 24/7, הבית פתוח, אתה יכול תמיד להגיע. תמיד הוא מקבל אורחים. אז יש לנו דוגמאות לדבר הזה מהרבה צדיקים וצדיקות בעם ישראל, שעושים מהבית שלהם רשות הרבים, וכל דכפין יסי. כל מי שרוצה נכנס, לא משנה באיזה שעה של היום, אתה יכול להיכנס. זה הפשט הפשוט. אז גם הפשט הפשוט הוא רציני ביותר. לא כולם יסכימו לקיים את הדבר הזה. אבל ברוך השם בעם ישראל לא חסרים צדיקים וצדיקות שבאמת משתדלים ליישם את זה. שהבית שלהם פתוח, מתי שאתה רוצה אתה יכול לבוא, אתה יכול לאכול, אתה יכול לישון, אתה יכול לקבל עזרה. עכשיו, מה זה בפנימיות הכנסת אורחים? הכנסת אורחים, הפירוש הוא שהאדם יש לו בית, בית זה המדרגה הקבועה שלו, ששם הוא גר. אבל מגיעות גם מדרגות לא קבועות, והמדרגות האלה נקראות אורחים. אז כשאדם נמצא במדרגת החסד, כמו אברהם אבינו, שהוא כל כולו חסד, אז הוא תמיד פנוי לקבל מדרגות חדשות. כל מי שרוצה להיכנס, יכול להיכנס. מדוע? שהוא רוצה לעשות חסד עם הבורא, הוא רוצה תמיד להשפיע על הבורא. אז כל מדרגה שהבורא שולח לו, הוא מקבל אותה. אז למרות שהוא כואב מהמילה, יצא ורץ לקראתם, לקראת 3 המדרגות האלו. ג' המלאכים, ימין, שמאל ואמצע. מיכאל זה בחינת ימין, בחינת חסד. כלומר, בחינתו של אברהם עצמו. וגבריאל זה בחינת שמאל, עניין של התגברות על יצרים. ורפאל הוא הקו האמצעי. הרפאל הזה הוא בא לרפות אותו מהמילה. מהניתוח הנפשי הזה שנקרא מילה. אז מה אנחנו לומדים פה? יש פה קושייה נסתרת בכל המאמר הזה. כתוב בתורה, וירא והנה 3 אנשים ניצבים עליו. כך כתוב, כן? תביא חומש רגע. מה כתוב בתורה? חומש? הנה, יש חומש. תודה רבה. פרשת וירא, בראשית פרק י"ח. וירא אליו הוויה באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו וירא והנה 3 אנשים ניצבים עליו. וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. אז כל המאמר מדבר על המילים האלה שהוא רואה 3 אנשים. הרי זה מלאכים, מלאכים אי אפשר לראות. זה הקושייה פה.
למה מלאכים אי אפשר לראות? כי מלאכים זה ספירות של חסדים ושל אמונה למעלה מהדעת. אז למעלה מהדעת אי אפשר לראות, רק מה שבתוך הדעת אפשר לראות, לא מה שלמעלה מהדעת. ועל זה הוא נותן תשובה. מה התשובה שהוא נותן? שהם התלבשו בלבוש של בני אדם בעולם הזה, ולכן אפשר היה לראות אותם. עוד צדיק ו'. אמר רבי שמעון, ודאי כמראה מלאכים ראה אותם. זאת אומרת, מה אנחנו לומדים מזה? מה לומדים מזה? מה זה, סיפורים? זה לא סיפורים. אנחנו לומדים מזה פרק בחינוך ילדים. כשאתה רוצה לחנך את הילדים שלך, אתה צריך להתלבש בלבוש שהילדים יבינו. אתה לא יכול להישאר עם הלבושים שלך, אלא אתה צריך ליצור תקשורת עם הילדים. ואז אתה יכול לדבר איתם, אחרת אתה לא יכול לדבר איתם בכלל. אותו דבר ברוחניות. זאת אומרת, אם באים מלמעלה למטה, כוחות הנפש של האדם, הספירות הללו הן ספירות של חסדים ואמונה, אז הם צריכים, הספירות הללו צריכות להתלבש בלבוש של עולם הזה. רק ככה, כמו שחז"ל אומרים, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אז מקודם צריכים להתלבש בלבוש של שלא לשמה. שהאדם מקיים תורה ומצוות שלא לשם שמיים. זה נקרא העולם הזה. ואחרי זה לאט לאט מתפתח. אמר רבי שמעון, ודאי כמראה מלאכים ראה אותם. כמו שנשמע ממה שכתוב ויאמר. זה המשך הפסוקים. כתוב וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. השתחוו. מי השתחווה למי? מי השתחווה למי, אני שואל? לא כתוב. לא כתוב, וישתחו ארצה. מהאונקלוס משמע שאברהם הוא השתחווה. ואחר כך כתוב, ויאמר אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. אז למי הוא אומר את המילה הזאת? להם לכאורה. הוא מדבר איתם. שיכנסו אליו, אל תעברו. אל תיסעו הלאה, תיכנסו. אז רש"י אומר, מה זה אדוני? כמו אדוני. אבל הם היו שלושה. אז אדוני זה לשון רבים. דיבר לכל השלושה. נכון, זה רש"י מציין. אל נא תעבור מעל עבדיך. כן. אז רש"י אומר, הוא דיבר לגדול שבהם, לחשוב שבהם. בהתחלה דיבר לשלושתם ביחד, ואחרי זה, מה רבי שמעון אומר? אמר רבי שמעון, ודאי כמראה מלאכים ראה אותם. כמו שנשמע ממה שכתוב ויאמר, אדוני, שהוא השם א' ד' של השכינה, אדנה. זה השם של השכינה. אם זה עברית, אז אדוני זה אדונים שלי. אבל אם זה לא סתם עברית, אז זה שם השם.
א' ד' הוא סוד ראשי תיבות של השם אדנה. כי השכינה הייתה בה, ואלו המלאכים היו סמוכות שלה. מה זה סמוכות שלה? חלקים שלה. וכיסא אליה. ג' מלאכים הם כיסא לשכינה. כאילו השכינה מתיישבת עליהם בשביל להתגלות לאדם. משום שהם ג' גוונים, לבן, אדום, ירוק. לבן, אדום, ירוק זה ימין, שמאל ואמצע. לבן זה חסד, חסדים. אדום זה החוכמה האלוקית, שמאל. וירוק זה קו אמצעי. אברהם, יצחק ויעקב. לבן, אדום, ירוק. משום שהם ג' גוונים לבן, אדום, ירוק שמתחת השכינה, כלומר מחזהו למטה שלה, נבחן בכל מדרגה לבחינת מתחת המדרגה, כי המהלכים הללו הם בחינת חיצוניות שמחזהו למטה של השכינה. אז רבי שמעון רוצה לומר, מה שכתוב פה אדנה, זה לא אדונים שלי, אלא זה שם השכינה, שם השם. הרי יש 10 שמות. אז זה השם מספר 10, אדנה. למה הוא אומר פה את השם אדנה? כי ג' המלאכים האלה הם כיסא לשכינה. מה זה כיסא? כיסא זה איפה שבן אדם מתיישב. כשמדברים ברוחניות, האלוקים מתיישב בשלושת הערכים הללו, שנקראים מיכאל, גבריאל, רפאל. בתוך שלושת הערכים הללו, הבורא מתיישב. ג' קווים, ג' צבעים, בתוך זה הוא מתיישב. אז הוא מחדש לנו פה. ג' המלאכים הללו זה מיכאל, גבריאל, רפאל. אז זה לכאורה חסד, גבורה, תפארת. זה אברהם, יצחק ויעקב. אבל יש לי בעיה עם זה. כי אברהם, יצחק ויעקב זה מחזהו למעלה. זה לא מחזהו למטה. ואתה אומר שג' המלאכים הללו הם כיסא לשכינה. אז הם מחזהו למטה. כאילו קודשא בריחו זה בחינת מחזהו למעלה. החזה, המושג חזה, זה בא מהפסוק אשר מחזה שדי יחזה, שכתוב בבלעם. אשר מחזה שדי יחזה. אז זאת אומרת, הכוונה היא שיש כאן שתי חלקים, מחזהו למעלה, מחזהו למטה. מחזהו למעלה זה נקרא אספקלריה דנהרה, מנורה המאירה. וזה באמת חסד, גבורה, תפארת. וזה מיוחס לקודשא בריחו. אבל מחזהו למטה זה מיוחס כבר לשכינה, לכלי, לנקבה. אז אם כן, ג' המלאכים הללו הם תחתונים. לכן הוא אומר אדנה. אדנה זה השם של השכינה. ג' המלאכים הללו הם ג' מלאכים תחתונים. אז זה לא חסד, גבורה, תפארת. זה דומה לחסד, גבורה, תפארת. אבל זה לא זה. כי חסד, גבורה, תפארת הם מחזהו למעלה. אז מה יש מחזהו למטה? נצח עוד יסוד. גם ג' קווים. גם לבן, אדום, ירוק.
אבל בדרג יותר נמוך שנקרא נצח, הוד, יסוד. גם ימין, שמאל ואמצע. יש הרבה דרגים של ימין, שמאל ואמצע. צדיק זין, וראה אתה שהם מלאכים. עכשיו הוא ראה שהם מלאכים. מאיפה רבי שמעון יודע שהוא ראה שהם מלאכים? מאיפה יודע את זה? משום שנימול. מה שלא ראה מקודם לכן, מטרם שנימול, אז הוא לא מסוגל לראות שזה מלאכים. זאת אומרת, אם אדם לא חותך את הרצון לקבל שלו, אז הוא לא יכול לראות שזה מלאכים, כלומר, כוחות הנפש, כוחות רוחניים, ספירות. אז הוא באמת רואה 3 אנשים. אם אדם חותך את הרצון לקבל, אז הוא יכול לראות באמת את המציאויות הרוחניות, והוא יכול לראות גם איך התנ"ך הוא רוחני, לא גשמי. כי בתחילה לא היה יודע אלא שהם בני אדם, ואחר כך ידע שהם מלאכים, ובאו אליו בשליחות מהקדוש ברוך הוא, דיינו בשעה שאמרו אליו, איה שרה אשתך, ובישרו לו בשורת הולדת יצחק. טוב, יקרים ויקרות, אנחנו נסיים כאן. אם רוצים להיפגש היום, אז אפשר להיפגש. איפה נפגשים היום? יום חמישי. אז היום יש לי הרצאה במכון ויצמן, למי שרוצה להגיע לרחובות. אני חושב שאפשר להגיע. זה מ-5 עד משהו כמו 6:30. כתוב לי פלטרון 23-24. ככה כתוב לי. לא יודע מה זה. מכון ויצמן, פלטרון 23-24. ואחר כך שיעור לכבוד חג השבועות בבית המדרש שלנו ברכת שלום בדרום תל אביב, רחוב חזנוביץ' 1. השיעור מתחיל ב7, אני אבקש לבוא 6:45, כי אנחנו צריכים להתפלל מנחה. ואחר כך בשעה 8:30 בעזרת השם, סעודת ראש חודש סיוון בבית המדרש ברכת שלום בדרום תל אביב. כולם מוזמנים, מוזמנות, שמחה גדולה. להתראות.